זאת הגופייה המכתבת של אורפית, וזה הולך לשנות לבעלך או לבן זוג שלך את החיים. תכירו את אבירם בעלי. כבר הרבה זמן שהוא מנסה להשטיח את הכרס שלו. ושמתי לב שהוא לא מרגיש הכי בנוח עם החולצות שהוא לובש ביום יום, או עם המכופתרות שהוא לובש שיש איזה אירוע בפתח. עכשיו, זה לא שהוא איזה שמן, אבל יש לו איזה קרסונת קטנה שמציפה לו ממש. אז החלטתי לקנות לו את הגופייה המכתבת של אורפית, ובאותו רגע השתנו לו החיים. ככה לפחות הוא טוען. הגופייה משטיחה לו את הכרס והחזה הבולטים, ואפילו אוספת את הצדדים המציקים, ונותנת לו מראה אסוף וכתוב בשנייה. הוא מרגיש איתה בשיא הביטחון, וכל זה שהיא פשוט בלתי נראית, מתחת לכל בגד שרק תבחרו. שקניתי לו אותה, זה היה מיועד לאירועים וכאלו, אבל מרוב שהיא הייתה לו נוחה, הוא התחיל ללבוש אותה לכל יום עבודה. יש להם עכשיו 90 ימי ניסיון, כך שאם הוא לבש ולא אהב, יש אפשרות להחזר כספי מלא. השארתי לכם לינק כאן למטה. תתחדשו.